תודה על ההזמנה. אז ההרצאה שלי באמת תעסוק במנגנונים לרכישה של שפה שנייה, מה מכתיב... אז ההרצאה שלי תהיה בנושא של רכישה של שפה שנייה, מה יוצר לומד מוצלח של שפה שנייה ואיך אפשר לעזור לכאלה שהם פחות מוצלחים להשתפר ב-outcomes, בתוצרים של למידה מהסוג הזה. לפני שאני אצלול לנושא עצמו, רציתי להראות לכם איזשהו סרטון קצר שמדגים ככה בהומור למה זה חשוב ללמוד שפה נוספת. Das hier ist die Mindset. Das hier ist das wichtigste Gerät des Küstenwächters. Das bringt das Überlebensrad. German Coast Guard. We're sinking. What are you thinking about? יש להם אגב ביוטיוב, יש לנו המון סרטונים כאלה, נורא קשה לבחור מה הכי מצליח ומה יכול להתחבר. אוקיי, אז ככה, אנחנו, זה שתי דקות רק לזכור כמה בכלל התופעה הזאת של אנשים שמדברים יותר משפה אחת היא רחבה בעולם המודרני. אנחנו יודעים לנתונים של לשכות לסטטיסטיקה במדינות השונות, למשל בארצות הברית שהיא מדינה יחסית חד לשונית, 20% מהתושבים מדווחים ששפת האם שלהם היא שונה מאנגלית, שזה כמובן הרבה דוברי ספרדית, אבל גם אנשים עם שפות אחרות. באיחוד האירופי זה עוד יותר נפוץ, שם אנחנו רואים שמעלה ממחצית מהאוכלוסייה מדווחת שמתארים את עצמם כדו-לשוניים פונקציונליים. שלמעשה זה מבטא שליטה בשתי שפות שמאפשרת תקשורת יומיומית. ובישראל יש גם כאן נתון מעניין ש-51% מהאנשים מדווחים שמדברים ששפת האם שלהם היא אחרת מעברית. זה נתון שהוא טיפה טריקי כי זה לא בכך אומר שהם גם דוברי עברית, אבל בישראל זה ייתכן, אבל בסדר אני חושב שרובם הם כן דוברי גם עברית. אז אנחנו יודעים שזו תופעה מאוד מאוד מורכבת. ומהסרטון שרים עכשיו, אנחנו גם יודעים שלא כולם מצליחים, שולטים באותה מידה בשפה השנייה שלהם. יש כאלה שלומדים שפה, משתלטים עליהם מאוד יפה, ואף מגיעים לרמות שהן קרובות לרמה של שפת אם. לעומתם יש אנשים שמשקיעים המון זמן והמון מאמץ בלמידה כזאת, ועדיין צריכים לרמה מאוד מאוד, הם צריכים להגיע רק לרמה מאוד מאוד בסיסית, מדברים עם טעויות דקדוק, מדברים עם מבטא כבד. אגב, מבטא זה משהו שיש לו השלכות רחבות מעבר לידע של השפה עצמה. אנחנו יודעים שאנשים שמדברים עם מבטא כבד, הסיכויים שלהם למצוא תעסוקה נמוכים יותר, אנשים תופסים אותם כפחות אמינים, כפחות אטרקטיביים, כפחות אינטליגנטיים, אז יש כל מיני תופעות שמתלוות לשליטה לא מספיק טובה בשפה הנוספת שלך. ובעצם תוררת השאלה, מה מבחין בין האנשים? מה יוצר מישהו ש... מה מאפיין מישהו שהוא לומד טוב, לעומת אדם שהוא פחות מצליח בלמידה מהסוג הזה? ואחד המשתנים שאנחנו רואים הרבה בספרות, זה המשתנה שנקרא גיל הרכישה. זה בעצם הגיל שבו אדם נתקל, נחשף בפעם הראשונה לשפה השנייה שלו. עבור מהגרים זה בעצם הגיל שבו הם מגיעים למדינת היעד ומתחילים ללמוד את השפה. ויש המון ממצאים על המשתנה הזה, אני מראה רק ככה ממש על קצה הלשון, על קצה המזלג, אז ממצא אחד, מתואר כאן הביצוע של, מדובר פה בדוברי ספרדית שהגיעו לארצות הברית, התחילו ללמוד אנגלית, ואנחנו רואים את הביצועים שלהם באיזושהי מטרה של שיפוט דקדוקית, שבעצם קיבלו משפטים באנגלית, שחלקם היו נכונים דקדוקית, חלקם פחות, אז הם שיחקו שם נגיד מטיות של פעלים, עבר ועתיד, יחיד רבים, דברים מהסוג הזה.
ואנחנו רואים שבקבוצה של האנשים עד גיל 16 כולם הם ביצועים מאוד גבוהים ואין כל כך קשר בין הגיל שבו הם נחשפו לראשונה לשפה לבין כמה טוב הם מבצעים במבחן כזה. לעומת זאת, כשאנחנו עוברים לקבוצה המבוגרת יותר, אנחנו רואים פה את העקומה הזאת, את הקשר השלילי בין מתי התחלת ללמוד את השפה לבין כמה אתה מצליח במטלות מהסוג הזה בידע הדקדוקי שלך בעצם. אנחנו רואים שככל שהגיל הזה הוא מבוגר יותר, ככה הידע הדקדוקי הולך ויורד. גרף דומה שמסתכל על איזשהו היבט קצת אחר, על מידת, זה משנה שנקרא מידת המבטאיות, זאת אומרת, העוצמה של המבטא. ובמפה אנחנו רואים תופעה מאוד מאוד דומה, אנשים שהתחילו ללמוד, נחשפו לשפה לראשונה בגיל צעיר, בילדות המוקדמת, מגיעים גם במבטא שלהם לרמה שקשה להבחין בינם לבין דוברים ילידיים. לעומת זאת, ככל שעולים בגיל, ככה כבר קשה יותר להגיע לדיבור שדומה לדובר שפת אם. עכשיו יש כל מיני מחקרים ש... כל מיני הצעות איך מסבירים את המשתנה הזה, למה דווקא גיל משפיע, מה יש בגיל שבו אתה מתחיל ללמוד שפה שיוצר את הדפוסים האלה. אני מזכירה רק כמה, אבל יש המון ספרות על זה. אז אחת ההצעות, מה שנקרא use it or lose it, שזו הצעה של סטיבן פינקר, שאומר, אנחנו מולדים לתוך העולם עם הצורך ללמוד שפה, ולכן יש לנו איזשהו מנגנון מולד כזה שמאפשר לנו את הלמידה הזאת. כשאנחנו מתבגרים, בעצם כבר סיימנו את התהליך הזה, השלמנו את הלמידה, אין צורך יותר בכלי הזה, ולכן אנחנו מאבדים אותו עם הגיל, מה גם שהוא שואב הרבה משאבים, ולכן אנחנו בעצם נפטרים ממנו. ואז אם אנחנו בגיל מבוגר, פתאום כן צריכים ללמוד שוב שפה, אין לנו את הכלי המתאים לזה, ולכן הלמידה היא הרבה פחות יעילה, היא פחות מוצלחת ומביאה לתוצאות פחות טובות. הסבר אחר שככה מסתכל יותר על תהליכים, פרספקטיבה קצת אחרת, מדבר על כך שעם הגיל אנחנו, יש איזשהו תהליך של התווספות של מיילין, של חומר הלבן לאקסונים של תאי המוח, לנוירונים. המחיר שאנחנו, עכשיו, הסיבה שזה טוב לנו זה כי התוספת הזו בחומר הלבן משפרת את היעילות של העברת המידע בין התאים. המחיר שאנחנו משלמים על זה שהגמישות המוחית יורדת ככל שהתהליך הזה מתקדם, לפי, שוב, החוקרים האלה. ולכן כשאנחנו מתחילים את הלמידה, וזה נכון בעיקר, בייחוד באמנות הפרונטליות, שהן חלק מאוד חשוב, לוקחים חלק גדול בלמידה של שפה, ולכן אומרים שאנחנו מגיעים לגיל מבוגר יותר, שכבר עברנו את התהליך הזה של המסיבי של המיאניזציה, בעצם הגמישות יורדת, קשה לנו יותר ללמוד שפה. הסבר נוסף, זה הסבר שמתייחס ל... פניות של רקמות נוירונליות ללמידה חדשה. ההסבר הזה אומר, כשהילד נולד לעולם, הוא מתחיל לרכוש ידע, המוח שלו הוא פחות או יותר טבולה ראסה, כל דבר שאנחנו נכניס אליו, יהיה לו קל לקלוט אותו, כי בעצם עוד, החומר עוד, הרקמה עוד לא תפוסה. אבל ברגע שאנחנו כבר למדנו שפה, כבר הרקמה התמלאה בידע הזה, קשה להכניס לשם דברים חדשים, כי כבר זה תפוס. בעצם זה באופן בסיסי זה ההסבר, זה הגישה הקונקשניסטית, הם מראים את זה עם כל מיני סימולציות חישוביות. אז זה ככה הכיוון הזה של גיל הרכישה, משתנה חשוב, דרמטי, אבל יש משתנים נוספים שבמיינים משפיעים על כמה הלומד הוא לומד מוצלח של שפה השנייה. משתנה נוסף הוא בעצם כל מיני יכולות קוגניטיביות שהן לאו דווקא שפתיות, אבל שתומכות וחשובות מאוד בתהליך הזה. אז למשל, משתנה כמו זיכרון עבודה, הוא משתנה שנמצא כתורם ללמידה של שפות, ופה יש איזושהי דוגמה של מחקר שבדקו דוברי סינית ואנגלית שחיים בארצות הברית, זה אנשים שנולדו בארצות הברית ובעצם חשופים לשתי שפות מגיל מאוד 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 צעיר, ובעצם חילקו אותם לשתי קבוצות, כאלה שהם דוברי סינית ואנגלית ושולטים בשתי השפות באותה רמה, וכאלה שהשליטה שלהם בסינית היא קצת יותר נמוכה. למרות שכל שאר הדברים בין שתי הקבוצות האלה דומה, הם משתמשים פחות או יותר באותו אופן לשתי השפות, ונחשפים לשתי השפות באותו אופן, ועם זאת יש כאלה שהם פחות טובים בסינית, שהיא שפה שהם משתמשים בה בעיקר רק בבית. אז הם שאלו את עצמם, מה מכתיב את ההבדל בין שתי הקבוצות האלה? הם נתנו להם איזושהי מטלה של זיכרון עבודה, ובעצם בדקו מה המוח שלהם עשה בזמן שביצעו את המטלה הזאת, ואחד הממצאים המרכזיים שלהם היה שהייתה יותר אקטיבציה באזור אינסולה, שמירה הזכירה אותו, שהוא סטארטם כבר בהרצאות הקודמות, שבעצם ידוע כחשוב לזיכרון עבודה, שתומך בזיכרון עבודה, ובעצם האמירה שלהם הייתה,
אם אתה מצליח ללמוד שפות זרות, שפה שנייה, בצורה טובה, אתה צריך שהאינסולה תדע להתגייס בכל מצב שבו אנחנו מערבים את הזיכרון העבודה הזה, שהוא מאוד חשוב בכל מיני התנהלויות ביום יום שלנו. וגורם נוסף ואחרון שאני אזכר בהקשר הזה, זה למעשה איזשהו סוג של כישרון שפתי, זה למעשה גם כן משהו שאנחנו סוג של נולדים איתו, והכישרון הזה חשוב לא רק בלמידה של שפה שנייה, אלא הוא מלווה אותנו כבר כשאנחנו מתחילים ללמוד שפת אם. למעשה גם, אמנם כולנו שולטים ברמה גבוהה בשפת אם, אבל גם בשפה הראשונה שלנו יש הבדלים בין אישיים בין אנשים. יש כאלה שהם אוצר מילים שלהם יותר רחב, יודעים להשתמש במבנים מורכבים יותר מבחינה תחבירית, ויש כל מיני היבטים של השונות הזאת. אז למעשה האמירה כאן זה שיש איזשהו משתנה לטנטי כזה שמאפשר לנו גם ללמוד שפת אם וגם את כל השפות האחרות שבאות אחרי שפת האם, ואם נולדתי עם כישרון מהסוג הזה, אז אני אלך ואשתפר, אני אהיה טובה בשפה הראשונה, בשנייה ובכל שפה אחרת שאני אלמד בהמשך הדרך. יש כל מיני ממצאים אמפיריים שתומכים בחשיבה הזאת, שמראים שבאמת אנשים שהשליטה שלהם בשפה שנייה היא נמוכה יותר, אז הם מבצעים פחות טוב מטלות בשפת האם, של מודעות פונולוגית, של זיכרון עבודה פונולוגי, של שיום, של שליפה של מילים בשפת האם, שהזכרנו את זה מתישהו קודם, מהלך היום. וככה, כדי לבדוק את הנושא הזה קצת יותר לעומק, עשינו גם איזשהו מחקר הדמיה מוחית, שלמעשה ביקשנו מאנשים לשלוף מילים, להיזכר במילים של, בשמות של סלבריטאים, אז הם ראו תמונות של כל מיני סלבריטאים, כמו שרואים כאן, ועל כל תמונה כזאת הם הצטרכו, הם בקשו להגיד את השם של מי שהם רואים, אז היו שלוש אפשרויות, או שהם ידעו את השם, או שהם פשוט לא הכירו את הסלבריטאי, או שהם אמרו, אני זוכר, אני יודע את השם הזה, נתקלתי בו, אני לא מצליח לשלוף אותו עכשיו. זה בעצם מצב של טיבו לטעם, להקצה הלשון, שאני, מין תחושה כזאת שזה נמצא על הקצה, אבל אני לא מצליח להוציא את זה ברגע זה. המצב הזה הוא מאוד מעניין גם מבחינה מחקרית, כי בעצם יש פה איזושהי הפרדה בין המשמעות של המילה לבין הצורה שלה, בין בעצם האפיינים הפונולוגיים שלה. אני יודעת את המילה, אבל לא מצליחה להגיע לצלילים שלה. אז בעצם התמקדנו במצב הזה, שאנשים מחפשים את המילה ולא מצליחים להגיע אליה. מה שראינו עכשיו, השווינו בין קבוצה של אנשים שהם טובים בשפה שנייה, לעומת כאלה שלא טובים בשפה שנייה, לפי איזשהו מבחן האנגלית שהעברנו להם, זה היו ישראלים עם עברית שפת אם. ובעצם, חיים, אני מסכמת את זה בשתי מילים, בעצם מה שראינו שהכישוריות בהם, הספירה הימנית של האנשים, שהם פחות טובים באנגלית, הייתה מוגברת לעומת אנשים עם שליטה גבוהה באנגלית. כלומר, משהו בכישוריות העודפת הזאת בצד הימני, דווקא גם פוגע ביכולות השיום שלהם בשפת האם, כי הם גם חווים יותר הרצאה לשון, וגם השליטה שלהם בשפה האנגלית הייתה נמוכה יותר. זה ככה גם חיבור למה יכול להסביר את ההבדלים הבין-אישיים האלה. עכשיו בעצם השאלה, מה אפשר לעשות? אוקיי, אז יש כל מיני דברים שאנחנו מאפיינים שלנו, שאנחנו נולדים איתם בתוך העולם, ושמכתיבים את ההצלחות שלנו בחיים, כולל את ההצלחה בלמידה של שפה שנייה. מה אפשר לעשות עם זה? איך אפשר לעזור ללמד שקשה לו, אבל הוא כן צריך ללמד שפה? איך אפשר לעזור עם זה? אז אני אציג פה בקצרה שתי גישות שנותנות איזשהו התחלה של מענה לשאלה הזאת. גישה אחת שמשאילה מעולם המושגים של רפואה מותאמת אישית. בעצם אומרים, אוקיי, אז היום ברפואה מאוד מקדמים את החשיבה הזאת של בואו נכיר את הפרופיל הביולוגי הגנטי של המטופל שלנו, ובהתאם למידע הגנטי זה נתאים לו את התרופה שתעבוד הכי טוב לפי המאפיינים של אותו לומד, לפי המאפיינים של אותו חולה. בואו לא ניתן לו תרופה שכאילו אמורה להתאים לכולם, כי אנחנו כבר יודעים היום שזה לא עובד כל כך, אלא ננסה להתאים את התרופה הספציפית למאפיינים הספציפיים של המטופל. ואותם רעיונות אפשר להשאיל גם לעולמות של הוראה, של שפה, או גם כנראה של תחומים אחרים. החשיבה כאן זה, בואו ננסה לאפיין את הלומד שלנו, ננסה להבין מה יוצר לומד לא מוצלח, או לומד מוצלח לצורך העניין, מה המאפיינים הגנטיים שלו, הקוגניטיביים, המוחיים, ומתוך מכלול המאפיינים האלה ננסה לנבא, להסביר את השונות הבין אישית הזאת, ובהתאם לכך לבנות שיטות הוראה שמתאימות במיוחד ללומד מסוג כזה או אחר. עכשיו יש להם איזו קבוצה אחת של חוקרים שככה מקדמת את הרעיון הזה, אני לא אראה את כל הגרפים שלהם, אני רק אתמקד בגרף הזה, הימני התחתון,
שבעצם מראה שאם החלקים את הלומדים, הם לקחו דוברי אנגלית ולימדו אותם, לימדו אותם הבחנות טונליות בשפה סינית. סינית היא שפה טונלית במובן הזה שאני יכולה להגיד... ואפרופו טונליות, אני יכולה להגיד את המילה מה, אוקיי? ובהתאם לגובה הקול שלי, המשמעות של המילה מה יכולה להיות אחרת בסינית. לכן כששומעים סינים מדברים, יש להם מין כאילו קפיצות כאלה בקול, זה פתאום גבוה וזה נשמע כאילו הם זועקים. הם הרבה פעמים לא צועקים, אלא ככה השפה שלהם נשמעת. והסיבה שנשמעת ככה זה כי השינויים בגובה הקול זה מכתיבים הבדלים במשמעות. עכשיו מה שהם עשו, הם אמרו, אוקיי, בואו ננסה לאפיין את הלומדים שלנו לפי כאלה שיש להם יכולות תפיסה טובות, לעומת כאלה שיש להם יכולות תפיסה נמוכות, וננסה להתאים שיטות הוראה בהתאם לזה. עכשיו מה שהם אמרו זה שאנשים עם יכולת תפיסה גבוהה מרוויחים, וזה קצת מתחבר גם כן מה שנאמר קודם היום, מרוויחים יותר מגיוון גדול יותר בדוגמאות ללמידה. אז למשל, הם השמיעו להם את הטונים השונים של סינית, והיו ארבעה דוברים שונים שהוקלטו לצורך כך. ואז זה נקרא הוראה מגוונת. לעומת זאת, אנשים עם יכולות תפיסה נמוכות דווקא הרוויחו יותר כשהם שמעו רק דובר אחד כל הזמן אומר את המה, מה, מה הזה בעוצמות שונות, בגובה שונה של קול, כן? אז בעצם יש פה איזשהו ניסיון כבר לעשות את הצעד בכיוון הזה של לנסות לאפיין מי הלומד, ולהתאים את שיטת ההוראה בדיוק לצרכים שלו. והגישה השנייה היא בעצם הגישה באמת שבא מהמקום של מה שנקרא Cognitive Enhancement, העצמה הקוגניטיבית, שבעצם הרעיון שם זה נירה עשתה לי חיים קלים, כי היא כבר הסבירה את כל זה, אז אני יכולה לדלת עוד כמה שקפים. גם אני הולכת לדבר כמה דקות על ה-TDCS, שזה בעצם איזושהי גישה שאנחנו מגרים את המוח כדי לשנות את הפעילות שלו, והשינוי הזה אמור לעזור ללמידה, לשפר אותו להפך כמו לפעמים שבאמת עושים, לדכא איזשהו אזור במוח כדי לאפשר לאזורים אחרים לפעול טוב יותר. זה באמת מכשיר שהוא קל לשימוש, בדרך כלל מדובר רק בבטריה שתי אלקטרודות, ושוב אני מרשה לעצמי פה לדלג על קצת מההסברים, כי כבר התגובו בהרצאה הקודמת. עכשיו, הכלי הזה היו אז שלושה-ארבעה מחקרים שהתחילו באמת לנסות ליישם את הכלי הזה לתוך העולם של למידה של שפה שנייה. אז מחקר אחד בדק האם אפשר לעזור עם TDCS לאנשים ללמוד מילים חדשות, הציבו להם תמונות של חפצים, הצמידו לתמונות האלה מילים חדשות שהם לא הכירו ופשוט ביקשו מהם לעבור איזשהו תהליך של למידה. כל זה נמשך סך כל 20 דקות, חיברו אלקטרודות לאזור שפתי, לחלק האחורי של המוח, האזור ורניקה, ובזמן הלמידה הפעילו את המכשיר, בדקו מה קורה בקבוצה, בקבוצת ביקורת, לעומת קבוצה שקיבלה בריאה אמיתית. ומה שרואים זה ממצא מאוד פשוט ויפה, אנשים שקיבלו בריאה אנודית, בריאה מעוררת את הפעילות המוחית באזור ורניקה, באזור השפתי, ראו שהכמות המילים שהם הצליחו ללמוד הייתה גבוהה יותר לעומת אנשים בקבוצת הביקורת או אנשים בקבוצה של בריאה קתולית, אז בעצם גרמנו לאזור ורניקה לעבוד קשה יותר, והוא אכן הצליח ללמוד יותר רק מזה שגירינו אותו קצת מעבר ללמידה עצמה, לגירויים שהם צריכים ללמוד. מחקר דומה כאן, שבעצם ההבדל העיקרי בינו לבין המחקר הקודם זה שבמקום שזה יהיה בריאה אחת, למידה אחת של 20 דקות, כאן הם עשו חמישה מפגשים, כל אחד של 20 דקות, ובדקו שוב את התוצאות בסוף התהליך הזה. אז הם כמובן הראו לאורך כל הדרך שאנשים שקיבלו בריאה אנודית אמיתית השתפרו יותר מקבוצת הביקורת, אבל מה שמעניין שם גם, שכשהם הזמינו אותם שבוע אחרי שוב למעבדה, עדיין ראו את היתרון של הקבוצת TDCS, או רואים את זה ממש בכל המדדים שהם לקחו, של קבוצת ה-TDCS האמיתי לעומת קבוצת ביקורת, כלומר גם אחרי שבוע אנחנו עדיין רואים שהאפקט הזה של הגריעה החשמלית נשמר. אנחנו ראינו את אותם, רואים את אותם אפקטים גם שמנסים ללמד אנשים דקדוק, שהוא יתרון בלמידה של ידע מהסוג הזה, שהוא לכאורה מורכב יותר מאשר פשוט ללמוד מילים. כבר לא נשאר לי הזמן, אז אני ממש אגיד על זה שתי מילים רק.
איזשהו מחקר שנערך סטודנטיות שלי על האם אפשר לעזור לאנשים בעצם לשפר את המבטא שלהם בשפה האנגלית, זה כולם היו ישראלים, דוברי עברית, את המבטא שלהם באנגלית וגם את היכולת שלהם לתפוס את הדקויות בין מילים באנגלית שלא קיימות בעברית, כמו למשל אותו שיק ושיפ המפורסם, כיסה לעומת ספינה. האם שאנחנו מגרים את המוח באזור שהוא רלוונטי לתפיסה מהסוג הזה, האם אנחנו באמת יכולים לעזור לאנשים לתפוס יותר טוב את ההבדלים האלה, וגם להפיק אותם בצורה יותר טובה. אז היה שם איזשהו תהליך של אימון שלנו, רגע, ואז הם למעשה שמעו כל מיני שלושות של מילים, בעצם המבחן התפיסתי הזה, הם צריכים לשמוע מילים כמו שיפ, שיפ ושיפ, שלוש פעמים, ואחת משלוש המילים הייתה שונה, למשל כמו כאן. שיפ. ואם מישהו יכול לנחש מה היה שונה? האחרונה, כן? אז המילה האחרונה הייתה ספינה, שתי אחרות היו כבשה, מה קורה בשלישייה האחרת? בת, בת, בת. הראשונה, נכון, זה הטלף לעומת אמבציה. אז בדקנו תנועות ובדקנו יצורים. ואז בעצם אנשים היו צריכים להחליט מה הם שומעים, ובמטלה האחרת נתנו לאנשים לשמוע את המילים האלה, רוצים לחזור אחרי מה שהם שומעים, אז הייתה איזושהי מטלת חיקוי. ואחר כך לקחנו את ההקלטות האלה ונתנו אותן לאמריקאים כדי שיגידו מה הם שומעים, האם הם מזהים את מה שהישראלים אמרו. אז הם למשל שמעו משהו כזה. שיפ. ונשאלו מה הם שמעו, האם זה כבשה או ספינה, מה דעתכם? אז היא הייתה אמורה להגיד ספינה, וככה זה נשמע. שיפ. מה עכשיו היא אמרה? אותו דבר, נכון, זה נשמע אותו דבר, אבל בעצם היא הייתה אמורה להגיד כבשה. בגלל שהיכולת חיקוי שלה באמת לא כך טובה, באמת האמריקאים התקשו להבחין נגיד אצל מישהי כזאת, ומה בכלל היא אומרת. כן, אז רק באמת עוד שקף אחרון. מה שאנחנו ראינו שם זה שאנשים שקיבלו גריעה נודית אמיתית לאזור של הקורטקס האודיטורי האחורי, אזור ורניקה בעצם, בזמן שהם עברו איזשהו אימון שנתנו להם, השתפרו, שזה אזור רלוונטי לתפיסה מהסוג הזה, השתפרו ביכולת שלהם לתפוס את הצלילים האלה לעומת אנשים בקבוצת ביקורת, וגם השתפרו ביכולת שלהם לחכות את המילים האלה שהם בעצם לא כל כך, שההבדלים האלה בעצם לא כל כך קיימים בשפה העברית. אז למעשה אני מציגה פה את ה-TDCS בתור כלי מבטיח ללמידה של שפה זרה על כל היבטיה, ואני רוצה להגיד תודה לאנשים שהיו שותפים בחלק מהמחקרים שהזכרתי, ותודה על התשובה.